ברוכים הבאים לכל מנהלות ומנהלי האתרים שהתכנסנו כאן בבאר שבע ליומיים של דיונים וחוויות וסיכום של שנת פעילות מאוד ענפה בתחום אתרי המורשת, ובעיקר לראות איך אנחנו ממשיכים בשנה הקרובה בהגברת הפעילות והעשרתה. בשלוש השנים האחרונות היקפי הפעילות מאוד התרחבו וגדלו, בעיקר כתוצאה מכניסה של תוכנית מורשת במשרד ראש הממשלה ומהפעילות של הפורומים שארגנה מחלקת החינוך של המועצה. פורום אתרי המורשת הוקם לפני 5 שנים. הרעיון היה לרכז את מנהלי האתרים יחד בקבוצות לפי אזורים. פורום אתרי מורשת של מועצה לשימור אתרים כיום זה הגוף היחיד שמלווה אותנו באופן מקצועי בכל התחומים הנוגעים לאתרי מורשת. אם זה בשיווק, אם זה בפרסום, והכי חשוב זה הדרכה. בעצם על ידי הפגשת מנהלי האתרים יחד יצרנו קבוצות שמכירות אחת את השנייה, עובדות ביחד, יש להם כוח, יש להם משמעות. אנחנו נפגשים כ-15 אתרים ביחד ודנים כל פעם בנושא שאנחנו רואים אותו כמשהו שאנחנו רוצים לפתח או להרחיב או להגדיל. בפורום מושבות יהודה אנחנו בחרנו להעצים את המנהלים על ידי מתן ליווי של מומחים מתחומי ניהול שונים, שאלה יעזרו לנו להגדיל את מעגלי ההשפעה שלנו ולהרחיב את מספר המבקרים באתרים. היום עיון הגדול הזה שאנחנו נפגשים כולנו, התחיל דרך הפורומים הקטנים, ותראו לאן זה הביא אותנו. המועצה לשימור אתרי מורשת בישראל ומחלקת החינוך בתוכה נמצאים בתהליך צמיחה יוצא מן הכלל. אנחנו מדברים על עשרות פרויקטים בעלי חשיבות אדירה ועל שיתוף פעולה מדהים בין אתרי המורשת. בשנתיים האחרונות גדל מערך ההכשרה של מחלקת החינוך במועצה לשימור אתרים. הודות לתמיכה של תוכנית מורשת, משרד התרבות, משרד התיירות, הצלחנו למקצע ולשכלל את ההשתלמויות השונות, למשל כנס המנהלים, קורסי הדרכה, מעגל הדרכה, שיווק ועוד השתלמויות רבות אחרות. הכוונה היא באמת להביא את מיטב המרצים, להתנסות בשטח, לקבל ארגז כלים ולצאת אנשי מקצוע איכותיים יותר. הפרויקט החשוב והמשמעותי ביותר שהחלנו לעסוק בו השנה הוא מערך מרכזי ההדרכה. בשלב הראשון מרכזי ההדרכה מאכלסים את בני השירות הלאומי, ובשלב הבא הצטרפו להם גם מתנדבי הגיל השלישי. מרכז ההדרכה מכשיר את בנות השירות הלאומי להדריך בכל האתרים. כל אתר מתמקצע בדברים שמתאימים לו, אבל הראייה שלנו היא מאוד רחבה. הרוח הגבית שקיבלנו ממשרד ראש הממשלה אפשרה לנו להפוך את מרכזי ההדרכה לפרויקט לאומי ממדרגה ראשונה. אמת אתר זה פרויקט של תלמידים שמאמצים אתר היסטורי שנמצא קרוב לבית הספר, לומדים עליו, חוקרים אותו, מראיינים ותיקים שקשורים אליו, שמספרים להם את הסיפור של המקום. ובעצם כל התהליך הזה נועד כדי שהם יכירו את הסביבה הקרובה שלהם, את ההיסטוריה של היישוב שלהם, של המקום שהם גרים בו, ודרך זה בעצם יכירו יותר טוב גם את ההיסטוריה של כולנו. הילדים זכו ללמוד בסדנאות בנושא שימור. הסדנאות תרמו לידע ולהבנה של התלמידים בכל הנוגע לאתרים ההיסטוריים של רעננה ובנושא שימור בכלל. השנה בזכות הסיוע של משרד ראש הממשלה, ההיקף של פרויקט אמת אתר גדל מאוד. פעולה נוספת במסגרת הזאת שניתן לציין אותה היא פעולת שדרוג אתרי המורשת. במסגרת תוכנית מורשת של משרד ראש הממשלה הוקצבו לנו 5 מיליון שקל לטובת שדרוג אתרי המורשת. לדוגמה, באתר שלי הכנסת מערכת אור קולית, כולל מקרן ברקו, כולל כמובן מתיחת פנים, הייתי קורא לזה, של המבנה עצמו, מה שבכוחות עצמי אני מניח היה קשה לי ביותר לעשות, ועל ידי הכספים האלה הדבר נעשה בצורה יוצאת מן הכלל, מעבר למצופה אפשר להגיד. בזכות הפרויקט קיבלנו מימון לעשות פעילות עם אייפד, ובנינו משחק מאוד אטרקטיבי, שבני הנוער מאוד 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 נהנים ממנו, וברגע שהאייפד עם המשחק הזה שמריץ אותם בכל המצודה נמצא בידיים שלהם, קנינו אותם. והנה יש לנו בני נוער במצודה. חלום שהצלחנו להגשים לא מזמן במסגרת פרויקט השדרוג או פרויקט ה-50, זה באמת להפיח חיים ולשדרג מחדש, לבנות מחדש את בית הילדים. הבית הזה היה רצפה עד לא מזמן, והיום יש לנו בית בוץ יפהפה מדהים. במסגרת הפרויקט
הקמנו מדרגות על מנת להנגיש את האתר שלנו, מצודת יואב אל יער גבעתי, בו ממוקם מחנה שלח בידיעת הארץ. הפרויקט הזה עזר לנו מאוד והקל עלינו. פעילות עבודות שימור, שיקום והצלה גדל בשנים האחרונות בעשרות אחוזים בזכות זה שאנחנו מקבלים תקציבים ממשרד הספורט והתרבות וממשרד ראש הממשלה, אגב ציוני דרך, וזה נותן לנו למעשה בסיס איתני לקידום פרויקטי שימור ושיקום והצלה של האתרים היסטוריים, אתרי מורשת במדינת ישראל. פעילות משותפת לביקורי חיילים בכל האתרי המורשת, פעילות מרוכזת מול משרד הביטחון. פרויקט אירוח יחידות צה"ל השונות, וזה לא רק יחידות צה"ל, זה גם קדם צבאיות, אבל במיוחד יחידות צה"ל, אני רואה בו חשיבות רבה ביותר כדי לקשור אותם אל הארץ הזאת, להנחיל להם את המורשת. מה שכנרת רוצה לתת זה ערכים, זה ערכים של מנהיגות, זה ערכים של אחריות. בעצם ברגע שהאתרים התחילו לעבוד ביחד, והמועצה לשימור חתמה על הסכם מול משרד הביטחון, אז התחילה זרימה הרבה יותר גדולה של החיילים אל האתרים. אנחנו עובדים היום כמעט שכל שבוע יש לי לפחות קבוצת חיילים אחת. פרויקט ביקורי החיילים בנגבה הוא סיפור הצלחה בגלל שהחיילים מתים לדעת מה התחולל כאן, איך 150 מגינים עמדו נגד 1,000 מצרים, וזה הרי לא ייתכן, לא מובן. והנה החיילים באים מכל החילות ומקשיבים לסיפור מתח. ומאוד מאוד חשוב שגם משרד החינוך יירתם לפרויקטים דומים, כי אנחנו יודעים לספר סיפור, וזה בעצם מה שחשוב. הצלחנו לרכז פעילות משותפת לאוכלוסיית העולים, במסגרת תקציב שקיבלנו ממשרד לקליטת עלייה. פרויקט ארצנו הוא פרויקט נפלא שנרקם בין המועצה לשימור אתרים ומשרדי הממשלה השונים, שנתן בעצם לעולים שהגיעו לארץ משנות ה-90, ותיקים, ילדים, צעירים, לחוות את הסיפור הישראלי באתרי המורשת השונים ובמוזיאונים. הסיורים האלה היו במימון מלא, בשפת האם שלהם המקורית. פרויקט יום העצמאות בחצר תל חי הוא פרויקט שאצלי תמיד מעלה חיוך על הפנים, שאנחנו מצליחים להעביר את האנשים מהמנגלים אל המורשת, אל ארץ ישראל הישנה והטובה. אנחנו יכולים לפתוח את האתר ללא תשלום לכמות גדולה מאוד של אנשים שבאים ונהנים, ואנחנו מאושרים מזה. בעצם קיבלנו חגיגה במתנה. נותנים לנו להכניס את כל עם ישראל ואשתו לתוך האתר, לתת להם הדרכה, לא לעסוק בפעילויות נלוות. במוזיאון ראשון לציון, חגיגה. אלפי מבקרים, שחקנים, מוזיקה, אירוע שכולו אהבת הארץ, והעם והציבור מגיע בהמוניו. נגבה שוקקת חיים, מגיעים כל שכבות העם, וכולם רוצים לשמוע את סיפור המתח של לידה של נגבה ועמידה של נגבה בתש"ח. אנחנו רוצים להודות למשרד התרבות שאפשר לנו לחשוף את האתר ואת הערכים שלו לציבור כל כך רחב שבא לחגוג בהמוניו. וזה פרויקט ראוי שיהיה יותר מפעם אחת בשנה, כי החדווה היא גדולה. המועצה לשימור אתרי מורשת בישראל, ובאמצעות מחלקת החינוך שלה, עושה מהפכה אדירה בתחום אתרי המורשת והביקורים באתרי המורשת. המהפכה הזאת לא הייתה יכולה להתקיים בלי שותפים נאמנים שאנחנו עובדים איתם בצורה מאוד מאוד מיוחדת וצמודה ורצינית ועשירה, משרד התרבות והספורט ואגף מורשת במשרד ראש הממשלה. למשרד ראש הממשלה על פרויקט ציוני דרך, למשרד הביטחון וחיל החינוך. תודה אמיתית על היוזמה והחזון של המועצה לשימור אתרי מורשת, אם זה אלעד ואם זה עומרי. שעושים יום ולילה כדי שאנחנו נוכל להמשיך לקבל קהל ולהעביר את המורשת הזאת לדור הבא. צריך להבין שהעשייה האדירה הזאת לא הייתה מתקיימת ללא שותפות של כל אחד ואחת ממנהלי ומנהלות אתרי המורשת, וצריך להגיד להם תודה. אז תודה.